קיבלתם עם פישינג, אותן מודעות שמנסות לעקוץ אתכם? מה קיבלתם? אני נותנת טלפון אחר. מה זה? אני נותנת טלפון אחר. למי? למי? לאנשים ש... בכלל, באופן כללי... עף עליי כאן משהו. באופן כללי, זה הולך להיות מים לגמרי. עף עליי הזה של המיקרופון. אני, יש לי טלפון שאני תמיד ממלאה פרטים באינטרנט לדברים שאני צריכה באמת, אני תמיד נותנת את הטלפון הזה. וגם כשאני נרשמת, נגיד בחנויות וכאלה, אז יש טלפון... לא, אבל הוא לא מדבר על ספאם, הוא מדבר על פישינג. לא, אז אני אומרת, הפישינג הזה בדרך כלל מגיע ישר לשם. מחוקה, הטלפון האישי שלי לא כל כך מפויש. מה, את נותנת מספר פייק? כן, יש לי מדי פעם, אם אני רוצה הלוואה, אני גם תמיד לוקחת אגב, אבל לא סתם. אבל אין לי פישינג רציני, נגיד כל הדברים שבאים עכשיו מהמפלגות, או מהשומרון, או כל דברים כאלה, אז אין לי... מה הפישינג הכי מוזר שקיבלת, מיכל? לי פרצו לאשראי בלי לעשות פישינג. יופי, סך הכל החיים אופטימיים. קורבנות כאן. מיליון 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 הודעות בבוקר מחברת אשראי. מה קרה? עשיתי את כל הקניות האלה כל הלילה, אמרתי, לא נראה לי, ישנתי. וואו. אז כן, התפרעו על האשראי שלי באיזה 20,000 שקל בחול. יפה. בואו נגיד שלום לדור עמית. אהלן. אתה שותף ומייסד בחברת CTO, נכון? נכון, שותף ומייסד בטלרוט, זה CTO של החברה. יפה. קודם כל, אהבתי את הרקע. אהבתי את הרקע. ביתי, נעים. חוץ מהשרשרת נוצות שם, שהיא לא ברורה לי. מה זה השרשרת נוצות? זה לחלומות רעים. לא, מאחוריך. תשמע, אם לא יצליח ההגנה מהפישינג, לפחות שיהיה לי איזה קמיע שיביא מזל קצת. הבנתי. מסלק... לא ידעתי. הנוצות מאחוריך, דור. הנוצות מאחוריי, כן. זה מסלק חלומות רעים? זה מסלק חלומות ומסלק פישינג. הבנתי. אוקיי, מורן, סחתן על הבקיאות. טוב, אפרופו סילוקי פישינג, בואו נראה רגע איך נראים, איך נראות ההודעות שאנשים מקבלים. יש לנו את זה? הנה. טוב, אני לא יכול... שלום, סליחה על פנייתך, אבל הזמן לא יכול לקחת אותי, אני יודע שההודעה תפתיע, כי אנחנו לא יודעים אותה, אבל חסד אלוהים. קיצור, המון המון בליל טקסטים, הודעות לא ברורות בכלל. תגיד, מה זה? טוב, אז זה הודעת פישינג קלאסית, שאנחנו יכולים לזהות אותה לפי כל מיני מרכיבים. אני אתן פה גם כמה טיפים בכלל איך לזהות הודעות מהסוג הזה ואיך להתמודד איתם. יאללה. אבל כמו שאנחנו יכולים לראות, יש לנו שגיאות כתיב, שגיאות תחביר, שפה שהיא לא קוהרנטית ולא ברורה, עם מסר שתמיד יכוון אותנו לאיזה הישג קל, אם זה הישג כספי או לקבל סקס בחינם, עם שמות שהם לא כל כך מזוהים. אז יש לנו תמיד כל מיני סימנים שעוזרים לנו לזהות באמת הודעות כאלה שהן מזיקות ולא לגיטימיות. כן, אפשר טיפה טיפה. עכשיו, מה הנזק של הדבר הזה? מה? מה הנזק של... זאת אומרת, זה שולח ההודעה, אתה כנראה לוחץ על לינק, השתכנעת שפנלופה שקר כלשהו סימסה לך, לחצת על הלינק, מה קורה? אז יכול לקרות לנו הרבה דברים, החל מהשתלה של נוזקה או תוכנה זדונית במחשב שלנו, גניבת פרטים אישיים ושימוש בפרטים האישיים שלנו כמטבע עובר לסוחר שאפשר למכור אותו אחר כך הלאה, ובעצם להמשיך ולתקוף אותנו, למכור את הפרטים שלנו למפרסמים. יש פה בעצם שרשרת נזק ארוכה וכואבת. ואיך נזהה את זה? זאת אומרת, לא בהודעה, איך נזהה שהותקפנו? איך מזהים שהותקפנו? קודם כל, אנחנו צריכים להפעיל היגיון בריא לפני הכל. אם אנחנו מקבלים באמת הודעה שהניסוח שלה קצת מעורפל, שיש בה שגיאות כתיב, שגיאות תחביר, גורם שולח שהוא לא מזוהה, לא מוכר, זה כבר צריך להדליק לנו איזושהי נורה אדומה. ובנוסף לזה, יש גם כל מיני כלים שאנחנו יכולים להשתמש בהם. בהרבה מקרים, למשל, כמו שמופיע לנו בהודעה הזאת, יהיה איזשהו לינק מקוצר שיש לנו דרכים לבדוק אותו. יש לנו למשל שירות שנקרא Short URL Checker, שבו אנחנו יכולים להזין URL מקוצר כזה, ולראות מה ה-URL האמיתי, מה הלינק האמיתי, ולקבל איזושהי אינדיקציה. אבל תדע לך, זאת הודעה, שלום, הוזמנתם לחתונה של לינוי גבריאלו ורון אלישה בתאריך, לפרטים ואישור הגעה. אתה יודע, זו הודעות כל כך נפוצות, איפה אני יכול לחשוד פה, רק אם למשל, אין לי חברים שקוראים להם לינוי גבריאלו ורון אלישה? למשל, דבר ראשון, אם אין לך חברים כאלה, אם החתונה היא לא בתאריך הזה. אז זהו, אני שואל, האם יכול להיות שעל הודעות אמיתיות כאלה השתלטו וירוסים מהסגנון הזה? אז קודם כל, הרבה פעמים שיש לנו התקפה של פישינג, כמו שאנחנו רואים במקרה הזה,
לא מטרגטים אותנו באופן ישיר, אלא מנסים פשוט משלוח ככה להרבה מאוד מספרי טלפון, ומנסים, אתה יודע, ככה, שלח לחמך על פני המים, מי שבאמת יענה וילחץ על הלינק יתפס, ומי שלא, לא. ובמקרים אחרים, אנחנו פשוט צריכים להפעיל שוב שיקול דעת והיגיון בריא, והרבה פעמים באמת קשה לדעת ברמה של 100% אם מדובר בהודעה שהיא לגיטימית או לא. יפה. דור עמית, המון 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 תודה. אל תלחצו על לינקים. תודה רבה. זה הטיפ הכי טוב. אל תלחצו על לינקים שאתם לא מכירים.